טוב אז חברים, מה קורה? שוב חדש בערוץ של ארי, ואנחנו למעיין, חברה של סבתא שלנו, ועשינו קניות בעצם חזרה לבית ספר. אני עולה לכיתה ג' וארי עולה לכיתה ב'. כל אחד אז היו חברים. ארי היה בכיתה א', עולה לבית, אני הייתי בבית, אני עולה לכיתה. ואני עשיתי לכם בסרטון שלי, אז תכתבו עליי מרוצים, ואני ממש אשמח אם תיתנו לו סאבסקרייב, או אם פשוט כתוב לכם יירשמו על המנוי באדום, תלחצו אותו ותפעילו את הפעמון שלו, וגם תירשמו לערוץ, וגם אליי, וגם לליאם דודה שלי אם אתם יכולים. וזהו, זה ביותר, ויש לה 2 ערוצים, אז תירשמו, וארי עכשיו יראה לכם מה הוא קנה לבית ספר. אז עוד קניות חזרה לבית ספר. אז קודם כל ברור שקניתי את זה. זה כזה, אתם יודעים, לקחתי את זה לבית ספר ואז זה שמים כאילו כל מה שהמורה אומרת בעוד ועוד פחות. טוב, זה מושלם, דיר, שאני אספוס הכל. ותושם מחכים עבים גדולים כאלה, גם אני קניתי כאלה. תושם מורות, אם לא אמרה לו. תושם עבים. אני קניתי כאלה לאומנות, גדולים בטירוף לאומנות, כי ככה היה כתוב לי. ארי, אתה לא צריך את תיקיית אומנות? אין לך? עקרונים צבעוניים. ארי אין לו אומנות. ארי, אתה לומד אומנות? לא. לא ציור וכאלה? לא לומד. ארי לא לומד, לא? עקרונות, שני דבקים אני קניתי כאלה לאוסף. בענק. 2 דבקים לא גדולים. לקחת כל כך הרבה. היה לקח 2 דבקים גדולים. אני לקחתי, רגע, תפסיק שנייה. אני לקחתי חבילה שהיא של קטנים, כי יש לי קלמר שהותה אחד, זה מספיק לגילי, וארי 2 טיים, אז הוא יכול להכניס בו גדולים, אני יכולה להכניס רק קטנים, אז אני מכניסה קטנים. כי אם אני צריכה להכניס טושים עפרונות וכאלה, אז זה מה שאני מכניסה. עוד מעט יש לו גם דברים כאן, ועוד מעט הוא יראה לכם את הדיק שלו לשנה הבאה. נכון, ארי? אז הוא קנה 2 גדולים, אני קניתי חבילה אחת של 3 קטנים, וגם יש לי בבית אם חסר לי, אז אני לא לקחתי יותר מדי. לקחתי בהתחלה 2 חבילות, זה אומר 6 דבקים, וזה מיותר, נכון ארי? זה הרבה, פשוט הגדולים נגמרים די מהר, אז ארי היה צריך, ומקסימום אם חסר נקנה עוד. אז זה לא כל כך משנה. אני לא לקחתי את הגדולים, רציתי פשוט, אין לי מקום בקלמר. יש לי את האחד שזה מספיק. אם אתם רוצים אני אראה לכם. ותקשיבו, אם אתם רוצים אני אראה לכם את התיק שלי. מושלם. וזהו. וארי קנה 4. זה נראה לי יותר מדי, בסדר, כי הגדולים נגמרים ממש מהר. נכון ארי? מקסימום אני אביא לו מהבית. אוקיי. אז קניתי מרקרים צבעוניים חייב. אני לקחתי כאלה יותר יפים, אבל ארי לקח את אלו. ארי פתחתי להראות להם. ככה. וזהו, ונסגור לו. רגע. וכמובן שמי לא קונה סרגל. זה של ארי. חברים. ארי זה לא נסגר, אבל זה בסדר, נכון? ארי זה לא נסגר, אבל זה ככה. רגע, תראה להם. רגע, אבל יש לי פה סרגל עד 15 עד 6. אני קניתי אחד לא כזה, אחד עד 15 ועוד אחד ענק עד 30. אולי אני צריך לגבות לה? קנית 2? לא, במוזיקה, מה היא קנתה לי? מה? מה, היא חיים בסרט? תקשיבי, היא קנתה לו 3. בוני קנתה לי אפילו 4. מוזיקה, מה אני צריך? תקשיב, לא הבנתי. מה זה, פתחת, נגמר להם הסחורות של הסרגלים, בואו לארי לקחת ולקנות. נכון ארי? אין להם כבר סחורות של סרגלים. מלא. וכמובן שמי לא צריך את זה? טיפקס, זה מי שלא יודע מה זה טיפקס, זה פשוט, ארי חכה, זה פשוט אם אתה כותב משהו לא נכון, מוחקים את זה, וזה גם טיפקס שלא מתייבש, אז אני גם קניתי כזה, כי זה ממש משומש, אני לא נראה לי צריך את זה, אבל זה גם, זה עוזר בטעויות בכיתה ב', לקחתי מלא חברות, והייתי ממש צריכה את זה, אז אמרתי השנה אני אקח, כי הייתי צריכה בכיתה ג', פשוט אם אני כותבת משהו לא נכון, מוחקת את זה עם הטיפקס, ואז אני יכולה לכתוב מעל או מתחת, וזה ממש מושלם. אז יש כאן 3 בחבילה. אם היה כל אחד בנפרד הייתי לוקחת 1, כי זה יותר מדי 3. נכון ארי? אבל בסדר. אם יישאר ל2 אני לא אקח לשנה הבאה, כבר יהיה לי 2. נכון ארי? שנה הבאה אני עולה לכיתה ד' וארי עולה לכיתה ג' שנה הבאה. הלוואי. אני אוהבת פשוט הקניות חזרה לבית ספר. גם אתה ארי? אני לא אוהבת לחזור, אני אוהבת הקניות. טוב ארי, מה הדבר הבא שקנית?
מחקים כאלה 10 יחידות, ואני ראיתי עם כל מיני קשקושים, אנחנו כבר ילדים גדולים, אז לא קנינו קשקושים וכל הדבק חכה, עם כל הדבק והקשקושים, אז לא קנינו, נכון ארי? פשוט קנינו רגילים ואלה הכי טובים, אני ראיתי וסבתא שלי אמרה לי, זה הכי טוב, אז גם אני לקחתי כזה, זה פשוט בבית של סבתא שלי, אני אעלה את זה גם, ארי נכון אני אעלה את זה גם לערוץ שלך, אוקיי, ארי קנה מעוז. עפרונות, צריך לכתוב, אני הייתי צריכה גם עפרונות, שכאלה יותר למדגשים, כי זה יותר לגיל שלי, היה כתוב, אז אני לקחתי וארי לא היה צריך, אז הוא לקח קבלת עפרונות, אני לקחתי 2 חבילות, כי אין לי כוח לפעמים לחדד, פשוט שיהיה לי בקלמר. אם אני מבקש גם מחברות, שמי לא צריך מהדק? מהדק? ולמה אתה צריך מהדק? אני לא צריכה מהדק. כאילו ביקשתי מסבתא שלי, היא לא הרשה לי, אז פשוט אני אקנה במקום אחר, לי חסר רק תיקייה צהובה. לא מצאתי באף מקום. מחדד. אני לקחתי מחדדים אחרים, הרגילים. וזהו, סיימתם את שקית ראשונה? לא, יש לי פה עוד כמה. מה? קניתי גם את המחדדים האלה. אני לקחתי כאלה ועוד 2 שהם יותר טובים שהיה לי בכיתה ב' מושלם. אבל הם כל שני נופלים על הרצפה וצריך לנקות. אבל רגע, תכף אני מסיים לא דרי קנה. אוקיי, עט של מסי, תראו איזה מושלם. ארי לא היה צריך, אבל הוא לקח. זה נראה נדיר. היה לקח של מסי. מה זה כמה? נכון אני צריך. נגיע בחבילה 3. אז הוא לקח את זה גם למעדיק. ושהכי שווה לקנות במעיין, היא גם נתנה לו מטוס מתנה, נכון? סבתא היא אמרה שהיא כל שנה קונה לי שם, ואז כאילו מכיתה א' לא קנתה לי, קנתה רק בג' ואז כאילו, וזה גם ממש קרוב לבית של דודה שלי, ליאם, וכאילו, תותי גם רצתה לקנות לארי בדיוק, ואמרנו שאנחנו הולכות למעיין, ותעשה לה גם הנחות, וגם תיתן לו מתנות. בשנה קודמת היא נתנה לי הרבה מרקרים וצבעים בחינם, והיא עשתה לי אפילו את הבקבוק ואת הקופסת אוכל בחינם. פשוט מטורף, תבואו למעיין. אם תגידו שהגעתם דרך הערוץ שלנו, היא תסדר לכם הנחה מטורפת. נכון ארי? כן, יאללה בוא נחזיר הכל לסדר. טוב חברים, אנחנו מחזירים. ארי בינתיים ילך להביא את השקית השנייה שלו. מה אתם חושבים? ברור שלא. טוב, אני ילדה יותר גדולה. ארי, יש לו הרוב הדברים. וואו, השקית הזאת הרצח. שים אותה כאן ולא להתחיל, לא שאני אכניסה. וואו, מה יש פה? לי יש יותר שקיות, ארי נכון לי יש יותר שקיות, כי אני הייתי צריכה ברשימה יותר דברים, לא כל בית ספר אותו דבר, אז צריך תקשיבו. הדבר הכי שונאת ברשימה זה ספירלה בגודל A4, מה זה הדברים האלה? מאיפה אני יודעת מה זה הדברים האלה? נכון ארי? נכון ארי? כן. אני שונאת את זה ברשימה כאילו מהשם של זה. ספירלה בגודל A4, מי מבין בילדים מזה? אל תשלחו את הילדים שלכם לעשות קניות לבד, הם לא יבינו בשום רשימה, אלא כן עם החיות שעולות לחטיבה או לתיכון. אוקיי, יאללה, שקית שנייה. תודה על הבית. ברור שהוא מה זה מחברת? רגע, אני וארי לא קנינו תיק, כי יש לנו כבר תיק, קלמר ובקבוק. קופסת אוכל גם, פשוט לא קנינו, כי יש לנו ירקרי. זה יותר צריך בכיתה א', אבל היה כתוב לו ברשימה, אנחנו מביאים מה שכתוב ברשימה, מחברות חכמות. יש כאן 6. יאללה. אוקיי, למה אתה צריך כל... זה... שמרדפים, זה תמיד טוב, כאילו היה כתוב ברשימה גם אצלי, לקחתי אותו דבר כאלה, גם אני הייתי צריכה, נכון ארי? כמו שצריך למשנה וכאלה, אנחנו גם לאסוף את המחברות מהבית ספר. אוקיי, מדבקות כאילו לשים, כאילו לכתוב את השמות על המחברות, זה מושלם. כאילו אני לקח בסגנון סוניק, כי זה הסגנון שלו. אני כבר כיתה ג' אז לא התאמתי הכל לתיק, כי זה הכל של ספנדריים. אני וארי כבר קנינו תיק, חלמר, קופסת אוכל ובקבוק, אז לא היינו צריכים לקנות את זה בקנייה, נכון ארי? אוקיי, ארי קנה את התיקיות. הנה, מי לא צריך את זה? כחול, יש כאן כחול, ירוק, אדום, לבן, שחור. לא כל מה שהייתי צריכה היה בתיקיה אחת, ואתם רואים, גם חסר לי תיקיה צהובה. אז בשפן לקחתי גם את הפסטל, שזה עם מלא. קדימה. מה עוד? אוקיי. זהו כאלה? זהו? אוקיי, ארי לקח 2 אלה שיש פה 10 וארי לקח
2 חבילות, ואני לקחתי 6 חבילות של מחברות. זה נראה לכם כאילו הגיוני? כאילו באנגלית הייתי צריכה 2 מחברות, ואין 2 מחברות בנפרד וזה, אז הייתי אמורה לקחת. ולקחתי 6 אריזות כאלה, 6 פעמים כאלה, ולקחתי גם אחד כזה לגדולים בגודל ספירה A4. זה כמו ספירה ל-A4, אבל זה משהו שונה. וארי נמשיך. טוב, יש לו גם דברים בארון. אוקיי, לוח מחיק עם טושים. אוקיי, אימאלי. 3 כאלה? איזה 3? 4. זהו, 5. איך 5? 6. 6. זהו? זהו. אוקיי, יש כאן את המחברות האלה. אני לא הייתי צריכה, זה חכמה. אני לא הייתי צריכה חכמה, יש לו כאן. תראו את הצבעים העמימים, כאילו אם אני הייתי בת הייתי לוקחת סגול מושלם. הרי לא אוהב סגול, אבל זה מה שהערך צריך. וגם ככה אני עוטפת את זה אתה עוטף את זה עם מחברות וכאלה. יום אחד אני אבוא ואעזור לך לעטוף, לארוז הכל. אוקיי, צבע זית, אהבת את הצבע הזה? מושלם. יש לו גם דברים מהארון, הרי לך תביא. אוקיי. על זה. זה שחק קלפים? כן, אחרי זה אפור מושלם, תכלת נדיר, עוד 2 תכלים באותו הצבע, וארי יש לו עוד דברים בארון. צריך להביא, ארי יש לך את הגודל ספירה לה. לא שמתי לב שיש לי פה עוד דברים. תראה לי. יש לי דברים. אני לא רואה אם יש לך כאן תלך כבר. טוב, יש כאן דבקים כזה, בדיוק אותו דבר, אני לקחתי כזה. יש לי גם בבית קטנים, אז זה מושלם. טוב, הרי יש לך את הגודל ספירה להשאיר לך כאן תלך היום. רגע, אחרי הסרטון אמרתי. חברים, אתם רואים, אנחנו משקיעים לכם בסרטונים, נותנים לכם אהבה. הסרטונים הכי מעצים ומוצלחים שעשיתי. רגע, אמרתי. חברים, חכו.